מגדיר את עצמך? אתה במאי סרטים, שחקן? כן, בתחום הזה, זהו. המקצוע הוא, כן. האם הייתי... לא נעים לי להגיד אומנות, אתה מבין? אז לכן אני לא יודע בדיוק מה להגיד, נו. אם הייתי אומר נכון שזה לקח לך הרבה שנים עד שהגעת לשלימות מסוימת בתחום. שלימות? לא, אבל כמובן, ככל שאתה מתמחה יותר בנושא, אתה מגיע להישגים יותר, נו. האם היית מגדיר כחלטורה דבר שאדם עושה אותו בלי שהוא באמת מוסמך לעשות אותו, או שיש לו את הכלים האמיתיים לעשות אותו? אפשר לתת גם הגדרה כזאת לחלטורה. רציתי לשאול אותך אם אתה לא מרגיש, וזה מה שמפריע לי כשאני עוקב אחריך, לא שאני לא מאמין למה שאתה עושה, שאין לך את הכלים הנכונים להטיף לאחרים. אמרתי את זה בתוכנית ברדיו בעצמי. א', אני לא מטיף. אני מעמיד את זה למבחן. ואני על זה אענה לך תשובה כנה מאוד. אני מאמין בטיפשות. כאשר היא איננה מתחבאת מאחורי מסווה של חוכמה. אני לא אכפת לי להפסיד. אני מעמיד ל... יש לי עד היום הזה, אולי זה קשור במקצוע שלי, בשאלה שלך לגבי המקצוע, התהליכים פעלו אצלי בצורה כזו של נעשה ונשמע. אף פעם לא חקרתי עד סוף כל העניין עצמו, בדיוק אם צריך בדיוק כך לעשות או לא. כשהרגשתי, כשצירוף של עובדות מסוימות הפעימו אותי ועשו לי הרגשה של אמת, ידעתי שזאת אמת. שזה יהיה ברור שהסיבה היחידה שאני מתראיין היא לא לספק סקרנות של מישהו, אלא כדי לנסות להשפיע, לגרום לאנשים שיחשבו למה בעצם הם לא שומרים מצוות. זאת אומרת, אתה מהרעיון הזה צריך לצאת ולתרוח ולחשוב באמת למה אני לא מקיים מצוות. אז אני אומר לך, כדי לזכות לפחות בהכרת המקור שממנו באת, לא שווה לך לוותר על נוחיות? רק לוותר על הנוחיות שלך ביום אחד בשבוע. אני עוד הפעם אומר לך, אתה תישאר במעגל הסגור שלך אם לא תרצה להכיר את תורת ישראל. עכשיו, להכיר את תורת ישראל, לפי דעתי, אתה וכל בחור ישראלי וכל יהודי חייב לעשות זה. המגמה שיש מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה, היא לא בשביל שאתה תשקע בבית במיטה ותהנה מהיופי האומנותי, למרות שאין שום יצירה אומנותית שיכולה להשתוות ליופי של היצירה היהודית הזאת, של תורת ישראל. אבל המגמה היא אליך אישית, חיים גיל, כשאתה קורא את זה, אתה חייב לבדוק את עצמך. אינם שומרים מצוות הם משועבדים יותר. הם עבדים יותר. ואנשים ששומרים מצוות הם בעלי חירות יותר גדולה. ואדם שנמצא במצב של בחירה, אז הוא ממלא את הייעוד שלו כבן אדם, כאדם. לא כבעל חי סתם. ושמירת המצוות מאפשרת לך להגיע למצב של בחירה יותר ויותר צפופה, יותר ויותר אינטנסיבית. אתה בוחר, אתה מפעיל את רצונך על עצמך. פשוט הוכיחו לי טק, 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 וזה הצטרף לתמונה וראיתי שזאת אמת. אמרתי, אין לי ברירה, אני חייב לקבל. החוויה, אתה יודע, באה במאוחר. היום כשאני מתפלל, היום, בעזרת השם, אתה מראיין אותי היום ביום, איזה יום היום? ראשון. אני כבר שנה, או קצת יותר משנה, בדרך הזאת. ובשבת האחרונה התפללתי אולי בצורה כזאת שלא התפללתי במשך השנה שאני מתפלל. אנחנו מכירים אותך, אורי, אתה לא חדש. כן. ואתה נשמע... שאתה אומר, אנחנו מכירים אותה, כמה אתם? כל המדינה מכירה אותך, מי לא מכיר אותך. ומכירים אותך בסגנון אחר. אתה, אורי, חדש עכשיו. גם צורת הדיבור, גם ההופעה, גם הדברים שאתה אומר הם חדשים. אבל אנחנו לא יודעים לאיזה אורי להתייחס יותר ברצינות, לאורי ההוא, לאורי הזה. טוב, זאת בעיה שלכם. אני רק אומר ברצינות מה שיש לי להגיד, ותמיד אמרתי ברצינות מה שיש לי להגיד. אתה יודע, כשהייתי עוסק למשל בעניינים ציבוריים או זה, אתה אומר, כן, אתה ליצן, מה יש לך בענייני פוליטיקה? כן, אתה ליצן, מה לך? אז אני לא מקבל את ההגדרות האלה, ולכן אני חושב אתה אומר, מכירים אותך, לא מכירים אותי. אני במקצועי הופעתי, והייתי מספר בדיחות, ומשמח את האנשים. גם עכשיו אני עושה את זה, בצורה קצת שונה, כי יש מגבלות של המצוות.
ואני מדבר ברצינות, נו, מה? אנחנו חייבים, אין לנו ברירה, אלא להכיר את המקור שממנו אנחנו צמחנו. לך אל בית המדרש, אמר את זה ביאליק, הוא הבין את זה אז. אתה רוצה לדעת את המקור ממנו שאהבו אבותיך, עוז כזה, תעצומות נפש. אתה רוצה לדעת את הציונים, למה הם באו הנה והפריחו שממות. אתה רוצה לדעת את סוד קיומך, את סוד קיומו של עם יהודי, אין לך ברירה. אין, לא סוציולוגיה, תספר לך את זה, לא מרקס, לא אנגלס, שום דבר, לא אחד העם וגם לא בורוכוב. אתה חייב להכיר את מורשת ישראל ואת התורה. עכשיו, לא תכיר אותה אם לא תלמד את זה כמצווה. אתה לא היית שומר מצוות עד לפני שנה, וראית סביבך את האנשים הדתיים. איך אתה התייחסת אל נאמר בחורי ישיבה? זה נורא מעניין. מה הייתה ההסתכלות שלך? זה נורא מעניין. אנחנו חונכנו להיות אנטישמים, רחמנא ליצלן, לא רוצה להגיד את זה. אבל לגבי, יהודי דתי עם זקן ופאות, היה, אני לא רוצה לחזור על המילה, היה, זאת אומרת, הוא לפחות רמאי. לפחות רמאי, מה פתאום הולך? ומזה פתאום אני נדהמתי, כשראיתי איך ה... זאת אומרת, כמה אנחנו לא ליברליים. כמה כיפה וציצית הופכת את כל היעני היפים פתוחים, מודרניים, זה... ככה. זאת אומרת, אחד שהולך עם שערות כאלה ופה עם עגיל באוזן, זה נורמלי, זה יפה. אחד שהולך כמו יהודי, זה ככה. וזה באמת היה היחס שלי. ואני נדהם היום כשאני חושב על זה. היום אתה עשוי לראות כמוהם, זאת אומרת, עם זקן, גם זה עשוי לראות. כן, זקן יכול לקרות, אני לא מאמין שאני אלך עם כובע שחור ועם מעיל שחור, וגם זה לא חשוב. גם הכיפה, דרך אגב, היא לא הכרח. אתה יכול לשמור את כל המצוות ללכת עם כיפה, אבל למה אני אלך עם כיפה? כי התברר לי שזה הכי קשה. שבת. עכשיו הייתי ככה, אני עם הילדים ועם אשתי, אנחנו מצליחים ביום הזה להיות זה עם זו וזו עם זה ואלה עם אלה, רק אנחנו, אתה מבין? זאת אומרת, אין ים ותקנה לי ותעשה לי וזה, כשאנשים נמצאים זה עם זה לבד, זה מאפשר פתרון של המון בעיות ודיבור על המון דברים וזה יום כזה. פתאום ראיתי שאני מרוויח מזה המון, אז זה כמו גפילטה פיש, תמיד, אני לא רוצה להגיד לך שבגלל זה כדאי לשמור שבת. אבל כשעשיתי אז את החשבון, למה כדאי לי זה? אז לא להדליק אור, אז סידרתי, הרי אני לא יודע למה, אני לא יורד לעומק השאלה אם אור זה מלאכה או לא, אסור, אסור. אל תשאל כל כך הרבה, נעשה ונשמע. בגלל זה קיבלו את התורה. אין טעם בפילוסופיה, למה? אז זה עבודה, אז זה לא עבודה. עשה קודם כל, תבין אחר, מה יש? זה כל כך קשה. אז עשיתי שעון, אז עשיתי שעון, אז זה, אז לא עשו אוכל, לא בישלו, לא הדליקו אש, לא עשו זה, נוסעים באופניים. אם אנחנו נוסעים לאכול אצל סבא וסבתא, אנחנו נוסעים באופניים וחוזרים באופניים. אז אני שר לאשתי כל הדרך. אני שר לאשתי, אז היא נוסעת על האופניים מקדימה, ואני נוסע מאחור, ואני שר לאשתי כל הדרך, ומסביב, מאומה, מכוניות, זה, אתה מבין, אני גר במקום שברוך השם, הרבה יהודים, בייחוד ביום שישי, איזה רעש. איזה רעש, יכול להיות, איזה צעקות, תזול, אל תזול, אין חנייה, יש חנייה. ואנחנו ככה נוסעים, אתה יודע, זה מין אי כזה של שבת, בתוך זה, בשקט. תראה לך איזה תענוג היה שכולם היו נוסעים באופניים. אי אפשרי. עכשיו שתיים אחר חצות, אחר שתיים נגמרה התוכנית שלך והגיע הזמן לגמור את הכתבה. מוכרח להגיד לך שהייתי איתך כמה ימים ואתה שכנעת אותי. במה? שכנעת אותי בזה שאתה מאמין במה שאתה עושה.